לרונן. בחירה של שתי תנועות המצוירות ממה שאני מבין, ומשפקות את הרעיון הציוני בצורה כזאת או אחרת, נראה לי, ואני גם רוצה לשאול, האם זה לא מאוחר מדי? האם לא כדאי להשקיע את כל המוחות שיש לנו באוניברסיטאות, בעם וכו', ולהשקיע ברעיון הפוסט-ציוני, שהוא הרבה יותר מתקדם, שהוא הרבה יותר ריאלי, כי גם הכפייה מהמדינות בחוץ היא בפתח, והפתרון הכפוי הוא גם בפתח, וכדי להיות חלק מהמשחק הגלובלי, האם לא החלטתם את הרכבת, ובכלל אנחנו כבר בשיח אחר במדינה הזאת. אוקיי, תודה, פיטר. קצת עצוב היה לשמוע איך לשמוע בוגר המחלקה. אל תיקח את זה אישית, בסדר, אבל ההצעה לבטל את מדינת ישראל, הרעיון הפוסט-ציוני, הוא רעיון מחלחל, מזעזע, ורק מצדיק את הצורך בין תרצו שתעבוד פה חזק יותר בשנה הבאה. נדליק מפה את זה בסום את לבכם. שאלה חשובה, אני הסתכלתי בכל אירועי המשט על המדינה שאתה בחרת לצאת עם הדגל ולהפגין אליה ולהביע תמיכה בה. את כל הדוברים שלנו, את הדובר הכי ממולח ששלחנו, מרק רגב, שאין ספק הוא בן אדם מקסים ומדהים ועושה פעולה ציונית והכל. אבל הבן אדם הזה, התקילו אותו תמיד בשאלה אחת. איך אתם חוסמים שוקולד מילד בעזה? איך אתם יכולים לבוא ולהצדיק כזאת מדיניות שפוגעת באנשים כאלה חלשים, תמימים, תמימים, כי ילד זה דבר תמים. איך אתם יכולים להצדיק כאלה דברים, לצאת לרחובות ולהגיד אנחנו תומכים במדינה שפועלת ככה? פה אני חושב שאתה מתבלבל. צריך להפריד בין ממשלה, שאתה יכול לבקר אותה, ואני מבקר את הממשלה, הממשלה הזאת, הממשלה הקודמת, מהבוקר הלילה. יש הרבה דברים שאני חושב שהם עושים בצורה מטומטמת. בממשלה הקודמת אני עבדתי קשה מאוד, הייתי מובילי מחאת המילואימניקים, אחרי מלחמת לבנון השנייה, שיש לי בת עבודה גם ממלכתית. צריך לעשות הפרדה. אלי, איזה מחאה הובלת נגד הממשלה הזו? בואו, ניתן לו להמשיך את השאלה. לא, הוא אומר שהוא הוביל מחאות. אני אומר, אני לא מסכים עם כל הממשלה הזו, עם כל הממשלה הזו עושה. מחאה, מרמה. אבל זה עוד לא התבשל לכדי מחאה. אין דעת. יש לי... לכן אתה צריך לעשות הפרדה בין הממשלה, שיכולה לך ביקורת אלה, לבין המדינה. כשהמדינה שלך מורכבת, בסדר? והמשט, משט הטרור, שנועד לאפשר ליצור בסיס איראני 20 דקות נסיעה מכאן, לא, לא מצאו, אבל אם יתחיל להיות קרים A, קרים B, קרים C, שלא מפקח עליהם, אז זה מה שיקרה. הגבול היבשתי לא פתוח. הגבול היבשתי מולנו, אנחנו מבקרים את הדברים, כל ציוד הומניטרי, כפי שאתה יודע, נכנס. ואגב, ההחלטות לגבי שוקולד הן נראות מטומטמות ועיוולות. אז מה, כשהמדינה שלי מותקפת, אני יודע לייצר הפרדה כי אני לא ילד קטן, אני מבחין בין הממשלה, שיכול להיות שאני מסכים עם הפקידו שלה או לא מסכים. אני חושב שלשלוח חיילי השייטת אל מול החברת טרוריסטים האלה, שתופעים אותם עם סכינים ועלות, שהחיילי שייטת יורדים אליהם עם רובי פיינטבול, מה אני אגיד לכם? מה לדעת הייתי רוצה לכל לוחם שייטת בסיטואציה הזאת היה לי מטומטם? התקבלה החלטה מטומטמת, כושלת, אין בעיה. אין לי אף אחד מחלוקת על זה, אגב, גם נתניהו יודע את זה. הבעיה היא, אני לא מפגין, צריך לעשות הפרדה בין סוגי הביקורת שיש. יש ביקורת תמונה ויש ביקורת אוס. כשמדינת ישראל מותקפת בצורה בינלאומית מכל העולם, מטרה באמת בצורה כזאת חריפה, בשביל ליצור עוד ועדת גולדסטון, התפקיד שלנו כאזרחים זה לבוא ולהגן על המדינה, גם אם אני במחלוקת לגבי הדרך שלה. גם אם יש לי מחלוקת על הדרך שמנהלים בה הסכמים או מלחמות או לא משנה מה, ברגע שתוקפים אותנו כקולקטיב, לא עושים הבחנה ביני לבינך. ולכן צריך לדעת להגן על המדינה ואין לי ביקורת על הממשלה. את הביקורת על הממשלה היום
זה הזמן להגיד אותה. לא שמתנהל מסע דה-לגיטימציה בינלאומית. היום ביקורת פנימית, ביקורת בונה, יש מקום להגיד. ביקורת חיצונית, ביקורת שהיא לא בונה, ביקורת שהיא הורסת, אין מקום להגיד. והתפקיד שלנו כאזרחים זה לדעת לעזור למדינה שהיא צריכה עזרה. אחרי המשט היא הייתה צריכה עזרה, ואני שמח מאוד שעם ישראל הבין זאת, יצא בהמוניו להגן על המדינה, ואין לי כבר מחלוקת, וכעס גדול על הדרך שהדברים מתבצעים. המדינה, אבל אזרחי המדינה קצת יותר מוגרים מאשר.